אבל אני כן אגיד שבסוף יש לי עסק של משחק שאלות, שהמטרה שלו זה לייצר תקשורת בין אנשים, ולפתוח את הלב, ולדבר מהלב, ולדבר באמת, ואיכשהו, באמת, אני יודעת שאני אחראית לזה, אבל אין לי מושג איך עשיתי את זה, זה כאילו איכשהו מתאים לכל דבר, זאת אומרת, זה מתאים גם לשמחות, לחגים, אם זה ערכת משפחה, גם אם זה עכשיו ט"ו באב שעוד מעט תהיה עם ערכת זוגות, וגם אפילו אם זה ערכה שאני אחות שכולה, ובשנה הזאת באמת יצרתי משחק שנקרא זיכרון וגעגוע, שזה להתמודדות עם אבל ואובדן, ואפילו ערכה לצו 8 למילואימניקים. אז זה באמת להכל, זאת אומרת, התקשורת היא בהכל, לשאול שאלות, לשאול את השאלות הנכונות, ולדעת לדבר ולייצר תקשורת מקרבת וקרובה ואמיתית. זה בכל דבר, גם בדברים העצובים וגם בדברים השמחים, ואני חושבת שלא היה מקום אחר שהייתי בוחרת להיות בו בתקופה הזאת, וזהו. מדהים, וזה גם מתאים אפילו לליל הסדר בארוחות המשפחתיות היוזמה. ברור, זה קלאסי. המדהימה הזו, לייצר את הקרבה בתקופה הלא פשוטה הזו, לנו כמשפחות ומדינה. זה הכי קלאסי בעולם, זה כאילו רגע לא לדבר שוב על פוליטיקה, ולא לדבר שוב על המלחמה, ולזכור, אבל להיות גם במקום שמדברים על דברים אחרים. זאת אומרת, אם אני סתם אתן לך דוגמה, לשאול עכשיו, נגיד יש ערכת ילדים לצורך העניין, לשאול את הילדים שלכם, מה בעיניהם הופך את המשפחה שלנו להיות מיוחדת, או לשאול עכשיו את סבתא משהו, או את אבא ואמא משהו. הרבה דוגמאות. זה רגעים שהם מיוחדים באמת. תודה רבה לך, נועה. תודה לכם. על המדהימה הזו, וגם על השירות המילואים הלא פשוט. עד כאן אנחנו.